מישהו ראה את עמית? איפה היא? זה שם. שמחה אומרת שגם נכדה שלה עושה את המזכירה את הזאת. אבל איפה היא? איפה עמית? איפה עמית? בוק. מה זה? אבי נעלם לי פה סקייפ. איפה אבא? איפה סבא? תלכי לסבא, תגידי לו שלום סבא. תלכי לסבא. שלום, שלום. איפה סבא? סבא. תגידי לו סבא. שלום, שלום. איפה סבא? בוב. זה נפל? מה? אבא. היא לא עוזבת אותי. נכון, זה הבעיה.